ההוצאה הלאומית למו"פ היא 1,291 דולר לנפש, מקום שלישי בעולם אחרי פינלנד ושוודיה. ישראל מדורגת בעשירייה הראשונה בעולם בכל אחד מהפרמטרים הבאים: איכות מוסדות המחקר המדעיים, פרסומים לנפש, שיתופי פעולה בין אוניברסיטאות ותעשייה במו"פ, זמינות של מדענים ומהנדסים, פטנטים לנפש. 44% מהאוכלוסייה בגילאים 25 עד 64 הם בעלי השכלה אקדמית, מהגבוהים בדירוג ה-OECD. מתוך כלל הנרשמים ללימודים אקדמיים, אחוז הנרשמים בישראל לתחומי ההנדסה והייצור הוא הגבוה ב-OECD.